סביבה תומכת ממנפת את התלמיד ונותנת במה לצרכים שלו ולמענה השונות בלמידה. מידת התמיכה של הסביבה פועלת במשולב על השפעת למידתם של התלמידים. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממה ש... תתארו לכם כיתה עם 3 מחנכות. אנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. כל מחנכת יועצת, מלווה, מכוונת, תומכת. שלב בו רואים את התלמידים באופן הוליסטי, כהוויה שכלית, חברתית ורגשית. התלמידים נמצאים בשלבי התפתחות טיפוסיים לגילם ומעבר לגילם, כאשר היעד הוא שינוי משפיע על הרגש, ההכלה ועל הלמידה. הסתכלות על הכיתה חברתית ורגשית, ולא רק קוגניטיבית. ההתפתחות הכללית של התלמידים מקיימת יחסי גומלין עם החברה ועם האני שלהם, וכל אלה מעצבים את איכות הלמידה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, אהבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה. תתארו לכם מותי נופל לתוך זאת ערה. והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלהו לא יבול, וכל אשר יעשה, יצליח. בית בגשם, וחוטצים לאים בטות, ושנינו שיכורים, אם ניפרד אני אמות, היא לוחשת וגוי.